פטל מזמינה אתכם ליהנות מסוף שבוע של מוזיקת רוק באילת. פטל רוק פסטיבל 3. חוויית נופש מפנקת עם הופעות חיות של מיטב האומנים. והשנה, משינה, רדבן, מוש בן ארין, מרינה מקסימיליאן, היהודים, מוקי, מופע ארנבות של דוקטור קספר, אירמי קפלן, מאור כהן ולירן דנינו. אז כנסו לאתר פטל או חייגו להזמנות, כוכבית 3222, והצטרפו לחוויית הרוק המפנקת של רשת מלונות פטל.